ברגע שהודיעו לי שיש לי פרקינסון, ממש עולמי חרב עליי. כל חיי עינוי השתבשו. יאמר לזכותה של רעייתי שהיא עמדה לצידי בצורה בלתי רגילה. הפרעה של פרקינסון מתחלקת לפגיעות שקשורות למערכת המוטורית או לחלקים שנפגעים בחשיבה במצב הרוח. באמצעות המערכת של הגירוי המגנטי העמוק, אנחנו יכולים גם להשפיע על החלק המוטורי, דהיינו לשפר את תנועות הידיים, לשפר את התחלת ההליכה, יכולים לשפר חלק מהמימיקה, וגם יכולים לשפר את התחושות של האדם. הגעתי למצב ממש לא טוב. לעשות ניתוח מוח, סירבתי. מאחר וזה היה חיצוני, אז זה היה מאוד מתאים לי. יש לנו הצלחות בהחלט מרשימות בתחום של פרקינסון. אנחנו מקווים לראות את ההשפעה גם על החלקים של התנועה, זאת אומרת, הליכה מהירה יותר, פחות רעד בידיים, פחות זקוקים לתרופות, יחד עם שיפור בהרגשה, שיפור בתיאבון, שיפור בחשק, שיפור בעניין. ויש לציין שרוב האנשים סובלים אותו בצורה טובה מאוד, עם מיעוט, כמעט אין תופעות לוואי לטיפול של גירוי מגנטי עמוק בפרקינסון. הרגשתי טוב אחרי ה-12 טיפולים. ראייה לאחור, אני מרגיש שהשתפרתי ואני רואה שהשתפרתי. מעבר למה שהכי ריגש אותי זה שאנשים, כמעט כל בן אדם שראה אותי אמר, יום, אתה נראה נורא טוב. זה ריגש אותי. מצב רוח מצוין. היציבות יותר טובה, הצירות פחות, פחות רעידות. זה טיפול שאתה לא כואב, לא פולשני. זה נותן תקווה, זה נותן איזושהי תחושה ש... אתה בתהליך נכון.